מתי דלת. אז הובילה הרוח את ישוע אל המדבר להתנסות על ידי השטן, ולאחר שצם 40 יום ו-40 לילה היה רעב. ניגש אליו המנסה ואמר, אם בן האלוהים אתה, צווה שהאבנים האלה יהיו ללחם. השיב ישוע ואמר, כתוב, לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי אדוני. לקח אותו השטן אל עיר הקודש, והעמידו על פינת גג בית המקדש, אמר לו, אם בן האלוהים אתה, השלך עצמך למטה, שהרי כתוב, כי מלאכיו יצב לך, על כפיים יישאונך, פן תיגוף באבן רגליך. אמר לו ישוע, עוד כתוב, לא תנסה את אדוני אלוהיך. לקח אותו השטן להר גבוה מאוד, והראה לו את כל ממלכות תבל וכבודן. אמר אליו, את כל אלה אתן לך, אם תיפול על פניך ותשתחווה לי. השיב לו ישוע, הסתלק השטן, הן כתוב, לאדוני אלוהיך תשתחווה, ואותו לבדו תעבוד. לאחר מכן עזב אותו השטן, ומלאכים ניגשו לשרתו. כאשר שמע ישוע כי הסגירו את יוחנן, יצא אל הגליל. הוא עזב את נצרת, ובא לגור בכפר נחום ליד הים, בחבל זבולון ונפתלי, למען יתקיים הנאמר בפי ישעיהו הנביא. ארץ הזבולון וארץ הנפתלי, דרך הים, עבר הירדן, גליל הגויים, העם ההולכים בחושך ראו אור גדול, יושבי בארץ סלמוות, אור נגע עליהם. מן העת ההיא החל ישוע להכריז ולומר, חזרו בתשובה, כי קרבה מלכות שמיים. כשהלך ליד ים הגליל, ראה שני אחים, את שמעון הנקרא קיפה, ואת אנדרי אחיו, משליחים רשת לתוך הים, כי דייגים היו. אמר להם, בואו אחריי, ואעשה אתכם דייגי אדם. מיד עזבו את הרשתות והלכו אחריו. בלכתו הלאה ראה שני אחים אחרים, את יעקב בן זבדי ואת יוחנן אחיו, בסירה עם זבדי אביהם, והם מתקנים את רשתותיהם. קרא להם, ומיד עזבו את הסירה ואת אביהם והלכו אחריו. הוא סבב בכל הגליל כשהוא מלמד בבתי הכנסת, ומכריז את בשורת המלכות, ומרפא כל מחלה וכל מדווה בעם. שמעו יצא בכל סוריה, והביאו אליו את כל החולים הסובלים ממחלות ומכאובים למיניהם, וגם אנשים אחוזי שדים, מוכי ירח ומשותקים, והוא ריפא אותם. המונים המונים הלכו אחריו מהגליל ומדקפוליס, מירושלים ויהודה ומעבר הירדן.